יאללה, סבלק. עכשיו אני מראה לך את האשפה שזרקנו פה ואיך היא נטחנת בטוחן אשפה. אז ככה, מפעילים את המים, אתה רואה, זורמים מים, מכניסים את כל הזבל הזה לתוך החור פה, ואחרי שהכנסנו את זה, קשה קצת ביד אחת להראות לך, אבל סופר. זהו, נטחן כל הזה, שמים עוד. אתה רואה, אנחנו שמים בתוך הטוחן, מפעילים. הנה, יש עוד איזה גרגיר. והכל. נגמרה הטחינה.